גם מבוגרים, כל הזמן אומרים לי למה החברות שלי פסיכותרפיסטיות אומרות למה את לא עושה למבוגרים? אמרתי כי אין לי כוח רק לאסוף אותם נוסעים לחו"ל. יש הכל, יש תחפושות, יש מה שאתה רוצה אצלי בבית, יש מוצץ, אפילו אתה יכול להיות ילד, תינוק. הכוונה למרחב רגרסיבי, אבל אני נזהרת מהמילה כי אמא שהביאה את הילדה, אמא חדשה, אז היא כל כך נבהלה מהמילה מרחב רגרסיבי שקיבלתי ממנה, היא מביאה את הילדה והכל בסדר, אבל היא כל כך נבהלה מהמילה שהיו לי כמה טלפונים שאני אסביר לה איזה רגרסיות הולכות להיות. אמרתי לה שהילדה לא תתפשט ותשעט על הקירות, אבל... כי זה משגע אותי, אני כואבת את זה שלא לקחו לילדים את הבסיס, האדם הקדמון שיחק. הילד של האדם הקדמון שיחק. אין, זה לא מבינים, זה צורך, תנו להם, המצוינות והדפים והזה, אלוהים, יש זמן לזה. הרי עכשיו לא מתים, הולכים לחיות 200 שנה הדור הבא, מבשרים לנו. אז תנו להם לשחק, יש זמן למצוינויות ולכל הדברים, אני לא נגד, אני בעד. אבל תנו להם להיות ילדים, כמה שנים, תנו להם, הם יהיו בריאים, פחות כדורים נוגדי דיכאון, אחר כך שהם גדולים, החברות האלה מיליונריות מנוגדי הדיכאון האלה. לא חייבים את כל הזמן נוגדי דיכאון, אפשר גם לבוא לעשות דמיון מומחה. תאמינו לי, אני עזרתי לעצמי בחיים הרבה דרך הדמיה. הרבה מצבים בחיים, עוד לפני שלמדתי את זה, עזרתי. הייתי נשכבת במיטה 5 דקות, רואה תמונות אחרות, רואה דברים אחרים, והולכת עם זה.